פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו, פרשת ויחי, שנת תשע"ג, פותחת הפרשה ויחי יעקב בארץ מצרים 17 שנה, ויהי ימי יעקב שני חייו 7 שנים ו-40 ומעט שנה. כל מי שקורא את הפסוק הזה בתחילת הפרשה מיד שואל את עצמו שאלה. בדרך כלל מונים את מספר שמות חייו של אדם סמוך למיטתו. והיו חיי שרה 100 שנה ו-20 שנה ו-7 שנים, ותמת שרה בקריית ארבע היא חברון בארץ כנען. אז מונים את השנים של האדם סמוך למיטתו. אברהם אבינו נפטר, אומרת התורה שהוא חי 175 שנה. יצחק אבינו נפטר, אומרת התורה שהוא חי 180 שנה. בסוף הפרשה שלנו, בסוף פרשת ויחי, אומרת התורה שיעקב אבינו נפטר לבית עולמו. זה מופיע בסוף הפרשה. ויקבע וימת, זה מופיע בסוף הפרשה, לא בתחילתה. אז כל אחד שואל את עצמו, אז למה שם התורה לא מונה כמה שנים חי יעקב אבינו? שם התורה צריכה להגיד ששני חייו של יעקב אבינו היו 7 שנים ו-40 ומעט שנה. אם התורה רוצה לומר שיעקב אבינו חי במצרים 17 שנה, יכלה התורה לומר, ויחי יעקב בארץ מצרים 17 שנה. מה זה נוגע לנו, לעניין הזה שמניין שנותיו של יעקב אבינו, כאן במקום הזה, הם 147 שנים. ראיתי רעיון יפה מאוד בספר עזרת ישראל, מביא אותו כמוצא שלל רב. בפרשת שבוע שעבר, פרשת ויגש, פוגש לראשונה פרעה את יעקב אבינו. כשהוא פוגש אותו, שואל אותו יעקב אבינו, כמה ימי של חייך? הוא שואל אותו מיד, בן כמה אתה? כל המפרשים שם שואלים, בן אדם פוגש פעם ראשונה את הבן אדם שהוא לא מכיר, שאלה ראשונה שהוא שואל אותו, תגיד, בן כמה אתה? דבר שהוא שואל אותו, מה שלומך? איך עברה הדרך? הגעת שואל אותו, דבר ראשון, בן כמה אתה? זה שאלה ראשונה ששואלים בן אדם. אז התשובה שראיתי בכמה וכמה מפרשים שמביאים, היות וכשאברהם אבינו נכנס לראשונה לפני פרעה, בבית בארמון של פרעה, עמוד הכניסה, המשקוף של הכניסה היה נמוך. יעקב אבינו עצמו היה, סליחה, פרעה היה קטן, והיות ופרעה היה קטן, אז עשו לו משקוף נמוך. כל מי שנכנס לפני פרעה היה צריך להתכופף בפניו, גם אם הוא רוצה, גם אם הוא לא רוצה, כי המשקוף נמוך. אם אתה רוצה להיכנס לתוך החדר שלו, אתה צריך להתכופף. היחידי שנכנס לפני פרעה והמשקוף, הוא לא היה צריך להתכופף בפניו, היה אברהם אבינו. ברגע שאברהם אבינו הגיע, המשקוף התרומם. אברהם אבינו הגיע. כשאברהם אבינו בא לפני פרעה, כשהוא לקח את שרה עמנו, אז הוא נכנס לפני פרעה, ואז המשקוף התרומם. נו, המשקוף התרומם, פעם ראשונה שבן אדם בא לפני פרעה, ופתאום שהוא התכופף, המשקוף מתרומם. עכשיו הגיע יעקב אבינו, וברגע שיעקב אבינו נכנס, שוב המשקוף התרומם. אומר לו פרעה, תגיד, בן כמה אתה? זה אותו אחד שהיה אצלי כבר פעם. היה כבר אחד הרים פה את המשקופים. זה אותו אחד. אז לכן השאלה הראשונה הייתה, כמה ימי שני חייך? כי הוא חשב שזה אברהם אבינו. גם יצחק דומה לאברהם, ויעקב דומה ליצחק. אז מילא, הדמיון הזה של אחד לשני, לכן שאלת אותו דבר ראשון, בן כמה אתה? זה לא זה שהיה פה כבר פעם. ככה ראיתי שמתרצים את השאלה הזאת, שהוא שואל אותו כמה ימי שני חייך. ככה זה אותו פרעה. אז זה אותו פרעה, כן. נכון? בוודאי זה אותו פרעה. טוב. יש דעות שאומרים שהוא חי 400 שנה, אני חושב. אז זה מילא, ודאי שזה אותו פרעה. טוב, הוא שואל אותו כמה ימי שני חייך, ויעקב אבינו אומר לו תשובה. מה התשובה שהיה צריך להגיד לו? אם הוא שואל אותו בן כמה אתה, תשובה מאוד פשוטה. בן 130 שנה. אתה שואל כמה, שואל השאלה, זה התשובה. בוא נקרא את התשובה שלו. ויאמר יעקב אל פרעה, ימי שני חיי 30 ומעט שנה. מעט ורעים היו ימי שני חיי, ולא השיגו את ימי שני חיי אבותיי במי מגוריהם. בשביל מה כל הסיפורים? מילה אחת, 130. זהו, עבור לסעיף הבא. לא, לא דומה, ההורים שלי, זקנים שלי חיי יותר, אני קשה לי, בשביל מה כל המילים? שאלו אותך שאלה, תגיד בין 130. תעבור לשאלה הבאה. אומר הספר, עזרת ישראל דבר נהדר. דיברנו בשבוע שעבר למי שזוכר שיש הבדל בין חיים של תורה לבין חיים שנקרא מה שעונים בכלל, בכלל העולם.
כשואלים אותך, תגיד, מה נשמע? אז יש היום ביטוי שאומרים אותו, הוא חי, נושם ובועט. יש כזה משפט כזה. אצל התורה, המושג חי זה משהו אחר לגמרי, כמו שהזכרנו בשבוע שעבר, ואתם הדבקים בהשם אלוקיכם, חיים כולכם היום. חי פירוש הדבר אצל הקדוש ברוך הוא, בשפה של תורה, בשפה של האבות הקדושים, בשפה של שבטי קה, פירוש הדבר, ונס אל אחד הערים האל וחי, פירוש הדבר, אביד למילתא דתהבל לחיותא, כמה זמן אתה דבוק בקדוש ברוך הוא, זה נקרא חיים. פרעה שואל אותו, כמה ימי שני חייך? יעקב אינו לא הבין מה השאלה. שאתה שואל אותי בן כמה אני, או שאתה שואל אותי כמה זמן אני חי? אם אתה שואל אותי בן כמה אני, בן 130 שנה. זה בן כמה אני. אבל אתה לא שואל אותי בן כמה אני. אתה שואל אותי כמה ימי שני חייך. זה השאלה. אם אתה שואל אותי כמה זמן אני דבוק בקדוש ברוך הוא, כאן יעקב אינו מתחיל להסביר את עצמו. מה הוא אומר? אני 130 שנה, אבל מעט ורעים היו ימי שני חיי, ולא השיגו את ימי שני חיי אבותיי בימי מגוריהם. אם אני שם את עצמי מול החיים של ההורים שלי, מול החיים של הסבא שלי, הם הספיקו הרבה יותר ממני מבחינה רוחנית. אם אתה מדבר על רוחניות, ברוחניות הם היו הרבה יותר ממני. כך אומר הספר עזרת ישראל, ולכן הוא בא ומסביר. אם אתה מתכוון כמה שנים אני גר פה, אני גר פה 130 שנה. אם אתה מתכוון על החיים הרוחניים שלי, לא השיגו בכלל איפה אני ואיפה מה שהספיק יצחק אבינו, איפה אני ומה שהספיק אברהם אבינו, אם אתה מדבר במימד הרוחני, הם הספיקו הרבה יותר. אם ככה, אומר הספר עזרת ישראל, לכן באה התורה בתחילת פרשת השבוע ואומרת לנו, תשמע, מה שיעקב אבינו ענה לפרעה, הוא ענה לפרעה, זה בענווה של יעקב אבינו. אבל האמת, אם אתה רוצה לדעת את האמת על חיי יעקב, אומרת התורה, ויחי יעקב בארץ מצרים 17 שנה, ויהי ימי שני חייו 7 שנים ו-40 ומעט שנה, ליעקב אינו היום 147 שנים של דביקות מוחלטת בקדוש ברוך הוא. ולכן באה התורה בתחילת הפרשה ומזכירה, היות ובפרשה הקודמת הוא שאל כמה ימי שני חייך, והוא השיב לו את התשובה הזאת, באה התורה ואומרת לך, תשמע, יעקב אבינו חי 147 שנים מוחלטות בדביקות בקדוש ברוך הוא. פירוש נוסף שרבותינו מביאים כאן מופיע בספר תורת אמת לנכדו של רבי עקיבא עגר, הוא מחלק את הימים של יעקב ל-137. הוא עושה חלוקה בין החיים של יעקב, והוא אומר ליעקב היו שני סוגי חיים, משום שכתוב בתנת ואליהו רבא, כתוב שהימים שיעקב היו במצרים היו ימים של מעין עולם הבא. יעקב אינו חי שם ב-17 שנה אלה ימים מעין עולם הבא. אומר הספר תורת אמת, יעקב אבינו חי 130 שנה בסוג אחד של חיים, ולאחר מכן 17 שנה בסוג אחד של חיים. מה החלוקה? הוא מביא את מה שכתוב בזוהר, כתוב בארי הקדוש, שהאבות הקדושים תקנו את חטא אדם הראשון. כמובן שלא תקנו אותו לגמרי, אבל תקנו אותו בממדים מסוימים. אברהם תיקן חלק אחד, יצחק חלק אחר, ויעקב השלים את התיקון. ולכן אומרת הגמרא במסכת בבא בתרא דף נ"ח, שופרי די יעקב, מעין שופרי די אדם הראשון. יעקב אינו חזר ליופי של אדם הראשון לפני החטא. זה השופרי די יעקב, מעין שופרי די אדם הראשון. הזכרנו כבר לפני כמה שבתות, כמדומני דיברנו על זה בפרשת תולדות, שהיות ויעקב השלים את התיקון, לכן רבקה אמרה לו שהוא צריך לקבל את הברכות שהאדם הראשון היה אמור לקבל אותם, ולכן היא אמרה לו ללבוש את הכותונת של עשיו שנלקח מהאדם הראשון, ואמרה לו כך אתה תקבל את הברכות שהיו מגיעות לאדם הראשון, 10 ברכות שהיו מגיעות לו. יוצא שיעקב תיקן את החטא של אדם הראשון והוא סיים את התיקון. אומר הספר תורת אמת, הגמרא במסכת עירובין בדף י"ח אומרת הגמרא, רבי מאיר אומר, האדם הראשון חסיד גדול היה, כיוון שראה שנכנסה מיטה על ידו, ישב בתענית 130 שנה, ופירש מן האישה 130 שנה, והעלה זרזי תאנים על בשרו 130 שנה. מה זה דווקא 130 אינני יודע, אבל זה מה שכתוב בגמרא. אומר השל"ה הקדוש, מה זה התיקון הזה? היות והחטא של אדם הראשון היה באכילה, לכן הוא היה בתענית 130 שנה. היות והוא שמע בקול אשתו, לכן הוא פירש מן האישה 130 שנה. היות ולמאן דאמר הוא אכל מן העץ היה עץ של תאנים, לכן כנגד זה הוא שם זרזי תאנים על ראשו, כי כל זה היה תיקון חטא אדם הראשון.
אם כך אומר הספר תורה תומת, אתה רואה שהמספר שאדם הראשון לקח לעצמו לתענית זה 130 שנה. אם אתה אומר שיעקב אבינו תיקן את התיקון של אדם הראשון, הוא השלים את התיקון והגיע לשופרי די יעקב בין שופרי די אדם הראשון, אם הוא היה התיקון, אז גם הוא חי שני קבוצות של חיים. 130 שנה זה קבוצה מספר אחת, לאחר שהוא גמר את התיקון של 130 שנה האלה, הוא התחיל 17 שנים שאין מעין עולם הבא. לאחר התיקון של 130 שנה, מתחילים להם חיים חדשים. לכן הוא אומר גם לפרו, מעט ורעים היו שני חייו, הרעים הראשונים היו מעט ורעים. למה? כי החיים האלו שבעי רוגז. היה לנו בעיה של עשיו, והיה לי בעיה של לבן, והיה לי בעיה של דינה, והיה לי בעיה של יוסף, ואשתי מתה בדרך, ונולדתי, נשארתי עם ילד קטן. כל הצרות האלה, הכל זה תיקונים לחטא אדם הראשון. בתום 130 שנה, כשהסתיימו התיקונים האלה, מתחילים 17 שנה מעין עולם הבא. אלה הדברים שכותב הספר תורת אמת לבאר את הדברים. היינו היום רוצים לעסוק בנושא אחד, וקצת להעמיק בו בסייעתא דשמיא. הנושא הזה קשור לפסוק שאנחנו אומרים אותו בכל יום, תלוי כמה פעמים אומרים אותו, כי כל אחד בשיטה שלו, המינימום שבמינימום זה 3 פעמים, המקסימום הוא 5 פעמים, תלוי כל אחד בשיטה שלו. אני מדבר על הפסוק שנקרא ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. הפסוק הזה אנחנו אומרים אותו לאחר אמירת שמע ישראל, פעמיים ביום, בוקר וערב, קריאת שמע על המיטה זה 3 פעמים. למי שאומר קורבנות יש לו את זה 4 פעמים, למי שמניח רבנותם יש לו 5 פעמים. תלוי כל אחד והשיטה שלו, המינימום זה 3 פעמים והמקסימום 5 פעמים. היינו רוצים לעמוד על זה, כי המקור לפסוק הזה מופיע לראשונה כאן בדברי רבותינו בגמרא במסכת פסחים, וזה יהיה הנושא המרכזי שנעסוק בו בסייעתא דשמיא. אבל לפני שנתחיל להיכנס לעומק הדברים, נקדים כמה וכמה הקדמות כדי שנבין למה אנחנו חותרים להגיע. אומרת התורה, פרק ממתת, פסוק א', ויקרא יעקב אל בנם ויומר, האספו ואגיד עליכם את אשר יקרא אתכם באחרית הימים. יעקב אבינו קורא לבנים שלו והוא אוסף אותם ואומר, רבותיי, אני רוצה להגיד לכם מה שיקרא אתכם באחרית הימים. מה הוא רצה? במדרש רבה על הפסוק הזה מביאים חז"ל כמה וכמה דעות. דעה ראשונה, רבנן אמרי ציווה אותם על המחלוקת. הוא אמר להם, רבותיי, אם אתם רוצים לדעת איך תהיה הגאולה, הגאולה תהיה רק מתוך אחדות. האספו ואגיד עליכם את אשר יקרא אתכם באחרית הימים. והמדרש מביא את הפסוקים שקראנו בהפטרת השבוע שעבר, פרשת ויגש, שלוקחים עץ אחד והיו לאחדים בידי, כל זה תהיה הגאולה השלמה כאשר יתאחדו עם ישראל. דבר נוסף אומר המדרש, רבי סימון אמר, הראה להם מפלת גוג, הראה להם את המלחמה של גוג ומגוג והמפלה של גוג. רבי יהודה אומר, בניין בית המקדש הראה להם. רבנן אמרי בא לגלות להם את הקץ ונסתלקה ממנו. הוא בא לגלות את הקץ והשכינה הסתלקה ממנו, התכסה ממנו מועד הקץ. רבי יוסף סלן בספרו באר יוסף שואל, מה פתאום הוא ציווה אותם כאן על המחלוקת? מה הוא כאן אומר להם, רבותיי, תהיו באחדות, מה קרה כאן? אז על פי מה שכתוב במדרש, הוא אמר להם, כך תהיה הגאולה. הגאולה תהיה כמו שהאשכנזים אומרים בברכת החודש, ברגע שהקדוש ברוך הוא יקבץ אותנו מארבע כנפות הארץ, חברים כל ישראל ונאמר אמן. הגאולה תהיה מתוך חברות ומתוך אחדות. שואל רבי יוסף סלנט, מה זה ההקדמה? הרי מיד אחרי זה הוא מתחיל לברך את בני ישראל, אז מה יהיה ההקדמה? אומר רבי יוסף סלנט, יעקב אבינו הרי יודע מה קורה כשמברכים מישהו והשני לא מרוצה ממה שברכו אותו. הרי הוא יודע שהברכות שהוא קיבל, ואחרי זה עשיו בא לקבל את הברכות והוא לא היה מרוצה, הוא שנא את יעקב אבינו עד יום מותו. אמר יעקב אבינו לבנים, רבותיי, אני הולך לברך אתכם. הברכה שאני מברך אתכם זה לא ברכות שאני מוציא ממני. אחד אני מברך אותו להיות אריה, והשני מברך אותו להיות נחש, ואחד הוא איילה, ואחד הוא זאב. הברכות לא באות ממני, לא אני הוא המברך, הקדוש ברוך הוא המברך. אז אחים יקרים, שלא תחשבו שחס וחלילה אני מעדיף אחד על חני השני. לכל אחד אני נותן את התפקיד שהקדוש ברוך הוא הפקיד את התפקיד שלו בעולם הזה, ועל פי זה הברכות שתקבלו, אל תסתכלו על זה שאני מעדיף את פלוני על פני אלמוני. כולכם בניי 12 ילדים ואני מברך את כולם על פי מה שהקדוש ברוך הוא יכתיב. כמו אצל מלאכי השרת, לרפאל יש תפקיד אחד ולגבריאל יש תפקיד אחר ולמיכאל יש תפקיד נוסף, וכתוב בחז"ל שכולם אהובים וכולם ברורים ונותנים באהבה רשות זה לזה, כי כל אחד יודע שזה תפקידו ואין לו שום קינה על הזולת.
אומר יעקב, הנה אני הולך עכשיו לברך אתכם, אז בבקשה ממכם, אל תתייחסו לברכה, תגידו, הנה, לזה הוא נתן כזה ברכה, ולי הוא נותן כזה ברכה, לי הוא הקדיש שלושה פסוקים, לה הוא נתן רק פסוק אחד, אל תתייחסו לגודל הברכה, אל תתייחסו למה שאני אומר, לכל אחד ניתן התפקיד שלו בעבודת השם, וכמו שהגמרא אומרת במסכת סוטה, מיני ומיני יתקל לסילה, ממני וממך יתקלס הקדוש ברוך הוא בעולם. התפקיד שלנו בעבודת השם, לכל אחד יש תפקיד. נכון שבחיל השם הוא דומה לחיל שנמצא כאן בעולם הזה, עד יש חיל אוויר, הוא חיל מאוד חשוב, אבל אם לא יהיה לו את החימוש שהוא צריך לחיל הזה, אז זה לא יעזור שיעוף המטוסים. צריכים לחמש אותו. אז תגידו, מה יותר חשוב, חיל החימוש או חיל אוויר? חיל האוויר הוא חשוב, אם לא יחמשו אותו, אז גם המטוסים לא יטוסו. אז הכל חשוב בעבודת השם. ממילא בא יעקב אבינו והזהיר אותם על המחלוקת. אמרתי, דו לכם, אל תתייחסו לברכות שזה יביא לכם מחלוקת ביניכם. לכן כאן הציווי בא בהזר המחלוקת, וגם אמר, אל תסתכלו על אורך הברכות. לפעמים אני אומר למישהו ברכה קצרה מאוד, אבל היא מלאה בכל השפע תמון בשתי מילים. אלה הדברים שאומר הבאר יוסף, מדוע הוא סיבה אותם כאן על המחלוקת. ברגע שיעקב אבינו רצה לגלות להם את הקץ, אומרים חז"ל, הסתלקה ממנו שכינה. בפשוט הדברים, כולנו יודעים שהקדוש ברוך הוא לא רצה שהוא יגלה את הקץ. משום שאנחנו נצטווינו לצפות לישוע. ואם אדם היה יודע מתי הקץ, אז הוא אומר, אז מה, יש לי עוד זמן, אין לי מה למהר. ונצטווינו, אחד השאלות הראשונות שאדם נשאל לאחר מותו, אומרת הגמרא במסכת שבת, ציפית לישוע. יש לו כמה שאלות שהוא נשאל לאחר מותו, וזה אחד השאלות, ציפית לישוע. אם אתה יודע שהישועה תהיה בתאריך פלוני, אז אתה הפעם לא מצפה, אתה אומר, יש לי עוד זמן, מה יש לי למהר? לכן הקדוש ברוך הוא העלים ממנו את הקץ. בדעת זקנים מבעלי התוספות כתוב, שיעקב אבינו חשש שהקדוש ברוך הוא לא נותן לגלות את הקץ, כיוון שיש בהם חטא. בשבטי קה יש איזשהו חטא שמונע את הגילוי. אמר להם, שם החטא יש ביניכם? אמרו לו, אין לנו את האותיות חטא וטט במילים שלנו. בשמות השבטים אין לא את האות חטא ולא את האות טט. אמר להם יעקב אבינו, נכון, אין לכם חטא וטט, אבל גם אין לכם קוף וצדיק. כשם שאין לכם חטא, גם אין לכם קץ. גם זה אין לכם. כך מביא דעת זקנים מבעלי התוספות, את הסיבה שהוא לא גילה. בתפארת שלמה, שרב שלמה מרדומסק, הוא כותב שברגע שהוא רצה לגלות את הקץ, הוא ראה כמה צרות אמורים עם ישראל לעבור. ויות הוא ראה כמה צרות עם ישראל לעבור, נפל עליו פחד ומורה, ויעקב אבינו נכנס לצער בעקבות מה שעתידים בניו לעבור. אומר התפארת שלמה מרדומסק, הרי אין השכינה שורה אלא מתוך שמחה, באותו רגע שהוא נכנס לצער, באותו רגע הסתלקה ממנו שכינה. כך כותב התפארת שלמה מרדומסק, והוא מוסיף עוד נקודה אחת. אומר התפארת שלמה, לכן כתוב, את אשר יקרא אתכם באחרית הימים, כי יקרא כתוב עם א' ולא עם ה'. כותב התפארת שלמה מרדומסק, בגאולה ישנם שני דרכים. או מעמיד להם מלך קשה כהמן, ואז כולם חוזרים אל הקדוש ברוך הוא, או שיש בחינה של השיבני השם אליך ונשובה. חוזרים אל הקדוש ברוך הוא, ואז הקדוש ברוך הוא מחזיר בחזרה את עם ישראל. והיות וכאן נמצא על כף המאזניים, איך עם ישראל יחזור? אומר התפארת שלמה מרדומסק, אמר להם יעקב אבינו, אני רוצה להגיד לכם שהגאולה האחרונה לא תהיה על ידי מעמיד להם מלך קשה כהמן. אלא את אשר יקרא אתכם באחרית הימים, הוא יהיה בבחינה של השיבני השם אליך ונשובה. הוא מביא את זה במשל שהגמרא אומרת איך קונים בהמה, אומרת הגמרא. יש אפשרות אחת מקישה במקל, ויש אפשרות אחת קורא לה והיא באה. אומר הקדוש ברוך הוא, אומר התפארת שלמה מרדומסק, הגאולה האחרונה תהיה קורא לה והיא באה. הקדוש ברוך הוא יקרא אלינו לשוב אליו ונחזור אליו בתשובה שלמה. הגמרא במסכת פסחים, בדף נ"ו, דנה לגבי אמירת ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. אומרת הגמרא, אנחנו אומרים ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד בשקט. שואלת הגמרא למה זה. אומרת הגמרא, דרש רבי שמעון בן לקיש, ויקרא יעקב אל בניו ויאמר, האספו ואגידה לכם. ביקש יעקב לגלות לבניו קץ הימין, צריך לדעת שיש קץ ימין ויש קץ שמאל, קץ הימין הוא קץ החסד, ונסתלקה ממנו שכינה. אמר, שמא חס ושלום יש פסול במיתתי, כי אברהם שיצא ממנו ישמעאל, ואבי יצחק שיצא ממנו עשיו. אמרו לו בניו, שמע ישראל, הם קוראים לו בשם, שמע ישראל, ורבותינו כבר שואלים שאלה, איך מותר לקרוא לאבא בשם? אם הם קראו לו בשם שלו, לכאורה אסור לקרוא לאבא בשם, אז כבר דנים בזה המפרשים.
אמרו לו, שמע ישראל, השם אלוקינו השם אחד. כשם שאין בליבך אלא אחד, כך אין בליבנו אלא אחד. באותה שעה פתח יעקב אבינו ואמר, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. הפסוק הזה נאמר לראשונה בקרב בני אדם על ידי יעקב אבינו. יעקב אבינו אמר את הפסוק הזה, ולכאורה לא ידוע מקורו. אני אומר לכאורה, כי אין אותו לא בתורה, לא בנביאים ולא בכתובים. הפסוק הזה, ברוך שם כבוד מלכותו עולם ועד, אין לנו אותו כאן בתנך. אמרי רבונון, איך אנחנו נעשה? להגיד ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד בקול, אחרי שאתה אומר שמה ישראל, אתה לא יכול להגיד אותו בקול, כי משה רבינו לא אמר אותו. מצד אחד אתה רוצה להגיד אותו. למה? כי יעקב אבינו אמר אותו אחרי שמה ישראל. מה נעשה? ואנחנו יודעים שאנחנו עושים רק מה שמשה רבינו אמר לנו לעשות. שנאמר תורה ציווה לנו משה מורשה קהילת יעקב. אם משה אמר לעשות עושים, אם משה לא אמר לעשות לא עושים. אז אם משה לא אמר לנו להגיד ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, אחרי קריאת שמה, אז אין לנו מה להגיד. אם ככה נשאלת השאלה, אז מה עושים? מצד אחד משה רבינו לא אמר, ומצד שני יעקב כן אמר. אומרת הגמרא, נאמרינו, נגיד אותו, לא אמרו משה. לא נאמרינו, אמרו יעקב. התקינו, עשו תקנה פשרה. אומרים אותו בלחש, כך אומרת הגמרא. אומרים אותו בחשאי. מביאה הגמרא משל למה הדבר דומה. משל לבת מלך שהריחה ציקי קדרה. משל לבת של מלך שיום אחד הריחה מהארמון של העריח, הריחה ריח טוב של תבשיל שמתבשל טוב. בת של מלך, היא צריכה לכבד את עצמה. היא לא יכולה להגיד, שמע, יש פה ריח טוב, אפשר לקבל איזה צלחת. היא לא יכולה לדבר ככה, זה בת מלך. אז היא יכולה להראות שהיא רוצה, אבל היא לא יכולה להוציא את זה מהפה. העריך הריח של ציקי קדרה, מאוד התחשק לה לאכול, מאוד. אבל זה לא נעים לה להגיד שהיא רוצה לאכול, מה שנקרא בשפה שלנו זה פסטיש, זה לא מתאים לבת מלך. אבל אלה שמסתובבים סביבה, העבדים, ראו שהיא כל הזמן הנחיריים שלה נפתחים ונסגרים. ראו שהיא מאוד מתחשק לה לאכול את המאכל הזה. אז מה הם עשו? הלכו והביאו לה בהכבה צלחת עם אוכל כדי שתוכל לאכול. אומרים חז"ל אותו דבר כאן. מה כאן? עם ישראל הריח את ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. מאוד מתחשק לו להגיד את זה בקול, אבל אנחנו עוד מתביישים להגיד את זה בקול, כי משה רבינו לא אמר את זה. התקינו שאומרים את זה בחשאי. זה הנמשל של המשל שמביא כאן הגמרא. כל אחד שואל את עצמו מה הנמשל דומה למשל. במשל, בת המלך הריחה ציקי קדרה, הריחה תבשיל. היא רוצה לאכול, אבל היא מתביישת. העבדים שלה זיהו שהיא רוצה לאכול, הביאו לה את הצלחת בחשאי שאף אחד לא יראה. אנחנו לא מתביישים להגיד ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, אנחנו מעוניינים להגיד ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. למה אנחנו לא אומרים? כי משה רבינו לא אמר אותו. מה זה קשור לבושה? בת המלך מתביישת להגיד שהיא רוצה להגיד, רוצה לאכול את התבשיל. אנחנו לא מתביישים באמירת ברוך שם כבוד מלכותו, אנחנו מעוניינים לומר, מעוניינים לצעוק את זה אפילו. אבל מה אנחנו יכולים לעשות שמשה רבינו לא אמר? אז מה בכלל הדמיון בין המשל לבין העניין של ברור שם כבוד מלכותו עולם ועד? שאלה נוספת, מה הפשרה הזאת? אנחנו לא יכולים להגיד את זה בקול כי משה רבינו לא אמר. לא יכולים לא להגיד את זה בכלל כי יעקב אמר. אז התקינו שאומרים בשקט. תחליט, אם אתה אומר על הקו של משה רבינו, אז אל תגיד. אם אתה הולך בקו של יעקב, תצעק. איזה מין פשרה הזאת? אנחנו לא יודעים מה לעשות. מצד אחד משה רבינו אמר, לא אמר, מצד אחד יעקב אמר. אז תחליט, באיזה קו אתה הולך? אם אתה הולך שהקו שמה שמשה רבינו קובע, הוא לא אמר, אז תגיד בכלל. אם אתה מחליט שיעקב קובע, אז תגיד בצעקות, מה זה העניין הזה? התקינו שאומרים אותו בחשאי, זה מין פשרה כזאת. שאלה נוספת, משה רבינו לא אמרו. אני אביא לכם מקור מפורש שמשה רבינו אמרו גם אמרו. תפתחו ילקוט שמעוני, בפרשת ואתחנן, עוד תף תף למד ג' אומר המדרש, ממתן תורה זכו ישראל לקריאת שמע. הקדוש ברוך הוא אמר להם, שמע ישראל אנוכי השם אלוקיך. ענו כל ישראל כנגדו ואמרו, השם אלוקינו השם אחד. ומשה אמר, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. אז יש לנו כאן מקום מפורש, משה רבינו לא אמרו, בטח אמרו. עם ישראל הקדוש ברוך הוא פתח מעמד הר סיני ואמר, שמע ישראל אנוכי השם אלוקיך. עם ישראל ענו לו השם אלוקינו השם אחד, ומשה רבינו פתח ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. האם יש לך מקום מפורש שמשה רבינו אמר אותו? אז כבר המהרש"א במסכת פסחים
בלי להביא את המדרש הזה, אומר המהרש"א, מה שכתוב שמשה רבינו לא אמרו, הכוונה שאם משה רבינו היה רוצה שיגידו אותו, הוא היה כותב בתורה בפרשת ואתחנן, שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. אם אתה רואה שמשה רבינו לא כתב אותו בתורה בפרשת ואתחנן, אלא כתב שמע ישראל ומיד ואהבת, ומשה רבינו ידע מהפסוק הזה של ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, זה סימן שמשה רבינו לא רצה שיכתבו את ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. משה רבינו התנגד שיגידו אותו. אז מצד אחד משה רבינו לא רצה שיגיד אותו, כי אם הוא היה רוצה הוא היה כותב את זה בפרשת שמע, ומנגד אתה רואה שיעקב אבינו כן אמר אותו. אז מה עושים? אומרים אותו בחשאי. ידוע לכולם, דברי הטור בסימן תרי"ט מקורם במדרש רבה בפרשת ואתחנן. רבנן אמרי, בשעה שעלה משה למרום, שמע למלאכי השרת שהיו אומרים לקדוש ברוך הוא, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, והוריד אותה משה לישראל. משה עלה למרום ושמע את מלאכי השרת אומרים את הפסוק, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. למרות שהפסוק הזה לכאורה לא מופיע בכתובים, בגלל שבדברי הנביאים כתוב שהמלאכים אומרים או קדוש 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 או ברוך כבוד השם ממקומו, כך אנחנו אומרים בכל בוקר בתפילה, כאן משה רבינו גילה פסוק חדש שהוא לא ידע שמלאכי השרת אומרים אותו, והוא ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. ירד משה רבינו למטה והודיע לעם ישראל שמלאכי השרת אומרים פסוק שלא ידוע לנו. מהו הפסוק? ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. אומר המדרש, משל למה הדבר דומה? משל לאחד שגנב כוזמין מתוך פלטין של מלך. אחד בא לפלטין של מלך, לארמון של המלך, הוא גילה שם בארמון של המלך שרשרת פנינים יפה, ושהמלך עזב הוא סחב את הפנינים. הוא סחב את הפנינים והביא אותה לאשתו. אמר לאשתו, תשמעי, את זה סחבתי מהארמון של המלך. אבל עם זה את לא יוצאת החוצה מהבית. זה הפנינים האלה את לובשת רק בתוך הבית. אם תגידי, תלבשי את זה בחוץ, מיד ידעו שגנבתי את זה מהארמון. את זה תלבשי רק בתוך הבית. אומר המדרש, אותו דבר כאן. היות ומשה רבינו הוריד את הפסוק הזה מלמעלה בהחווה, הוא אמר את זה בחבר, הוא אומר לו, תשמע, אתם יכולים להגיד את זה, אבל תגידו את זה בשקט. אם תגידו את זה בקול, ידעו שגנבנו את זה. אומר המדרש, אבל ביום הכיפורים, שאנחנו נקיים כמלאכי השרת, אם אנחנו מלאכי השרת, אנחנו יכולים להגיד, ברוך שם, כבוד מלכותו, לא לעבוד. אנחנו יכולים להגיד אותו דבר, כמו שהמלאכים אומרים, ברוך שם. עד כאן דברי המדרש, פרשת ואתחנן, הטור מביא אותו בהלכות יום הכיפורים. יוצא על פי זה, שאנחנו כנסת ישראל האישה, משה רבינו הביא את התכשיט הזה לעם ישראל, שהוא מבחינה זאת רעייתו של הקדוש ברוך הוא, ואמר, אתם יכולים להגיד את זה, אבל רק בשקט. למה? אחרת תדעו שזה גנוב. אז כאן יש לנו בעצם תשובה למה שכתוב כאן. שאלנו מה זה הנמשל שהגמרא מביאה, משל לבת מלך שהריחה תיקי גדרה, ומתביישת לומר שהיא רוצה תיקי גדרה. למה היא מתביישת לומר? כי זה גנוב. משה רבינו הוריד את זה מלמעלה, זה גנוב. אז היא מתביישת לומר תיקי גדרה. באו והביאו לה את זה באחד ואמרו, תשמעי, תגידי את זה, אבל בשקט, בלי שישמעו. אלה הדברים שכתובים כאן בלשון חז"ל. בא המהר"ל בנתיבות עולם, נתיב העבודה, פרק ז', ושואל, למה אי אפשר להגיד ברוך שם כבוד מלכותו עולם ועד בקול? למה רק ביום הכיפורים אפשר להגיד אותו בקול? אומר המהר"ל, מלכות שמיים בשלמות הוא ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. קבלת עול מלכות שמיים זה אמירת שמע, והיה עם שמוע קבלת עול מצוות. אבל ידוע לכולם שקבלת מלכות שמיים בשלמות זה שמע פלוס ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. וברכה זו, להגיד אותה בכל הכוונה, אינה ראויה לאשר איננו גשמי. הברכה הזאת אינו ראיה, לא ראויה רק למי שהוא אדם שאין לו קשר עם גשמיות. ולכן ראויה הברכה הזאת אך ורק לעניונים. למה? אשר הם בלא גוף. הם נבדלים, ולהם ראוי ברכה זאת. אי אפשר לומר, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, לאדם שיש לו גוף. הברכה הזו שייכת אך ורק למלאכי השרת, נטולי גופים, הם יכולים לומר את זה. אומר המהר"ל, ולפיכך תקנו לומר אותו בחשאי, כי מצד הנשמה הקדושה הנבדלת שיש לו אדם, יש לו לומר ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. כי מצד הנשמה דומה האדם למלאך. וכמו שהמלאכים אומרים, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, מחמת קדושתם,
כך מצד הנשמה יש לאדם לומר גם כן ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. רק שהגוף מעכב, ודבר זה הוא כנגד הנשמה שהיא יושבת בנסתר, כמו שאמרו בפרק כמה דמסכת ברכות דף י', מה הקדוש ברוך הוא יושב בנסתר, כך הנשמה יושבת בנסתר. ומאחר שברוך שם כבוד מלכותו עולם ועד נאמרת על ידי הנשמה בלבד, תקנו לומר אותה בחשאי ובהסתר, כשם שהנשמה נמצאת בחשאי ובהסתר. אומר המהר"ל חידוש עצום, ברוך שם כבוד מלכותו לא שייך לומר לבן אדם שיש לו גוף, רק מנותקי גוף יכולים לומר אותו. אז למה אנחנו אומרים אותו בשקט? בשקט אומרים אותו כי זה כביכול הנשמה בחשאי, היא אומרת אותו. הנשמה לבד יכולה לומר, הגוף לא יכול לומר. אומר המהר"ל, אבל דבר פשוט מאוד. ביום הכיפורים, אומרת הגמרא במסכת חגיגה, בשלושה אנחנו דומים למלאכים, ובשלושה אנחנו דומים לבהמות. אנחנו, יש לנו דעת כמלאכי השרת, והולכים בקומה זקופה כמלאכי השרת, ומדברים בלשון הקודש כמלאכי השרת, בזה אנחנו דומים למלאכים. בשלושה אנחנו דומים לבהמות. במה? אוכלים ושותים כבהמה, פרים ורבים כבהמה, ומוציאים ראי כבהמה. אבל ביום הכיפורים, שאנחנו מבדילים את עצמנו מזה, אין לנו אכילה ושתייה, ואין לנו גם פריה וריבייה, וגם יש לנו פחות ראי, בשעה כזאת שאנחנו בשישה דברים דומים למלאכים, שם אנחנו יכולים להגיד ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד בשלמות. אלה הדברים הנפלאים של המהר"ל לבאר מדוע אמירת ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד נאמרת אך ורק על ידי מלאכי השרת. רציתי על בסיס הדברים האלה להוסיף עוד נדבך אחד שלא מצאתי לו סימוכין בקו אחד מתמשך, אבל מכמה קטעי רעיונות של רבותינו אני חושב שהצלחתי להרכיב עוד נקודה אחת. אם אמרנו שברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד יכולים להגיד מלאכים, מצאנו אצל מלאכים מה שאין אצל בני אדם. מלאכי השרת אין ביניהם קנאה ושנאה. הכוונה ביניהם, הם מקנאים בבני אדם, אבל הם בינם לבין עצמם אין ביניהם קנאה ושנאה. כמו שאמר משה רבינו, גמרא במסכת שבת, כלום קנאה יש ביניכם, כלום שנאה יש ביניכם, אין להם קנאה ושנאה. המקור נמצא באבות דרבי נתן, בפרק י"ב. אומר האבות דרבי נתן, המלאכים נותנים רשות אחד לשני. אתה פותח תחילה, אתה פותח תחילה. מה שאין כן אצל בני אדם. אצל בני אדם כל אחד אומר, אני פותח תחילה. וזה אומר, אני פותח תחילה. המלאכים נותנים רשות זה לזה. תפתח אתה ראשונה. אם ככה יוצא, שברגע שאין קנאה ושנאה, אתה יכול להגיד ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. מי שיש בו קנאה ושנאה, לא יכול להגיד ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. יוצא על פי זה דבר נפלא ביותר. ברגע ששבטי קה ויקנאו בו אחד וישנאו אותו ולא יכלו דברו לשלום, אז אי אפשר להגיד איתם ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. אבל ברגע שכל האחים מתאספים סביב מיטתו של יעקב אבינו, ויעקב אבינו רואה שכולם באהבה ואחווה ושלום ורעות, פתח יעקב אבינו ואמר, האם יש בכם משהו כנגד הקדוש ברוך הוא? הם אמרו, שמע ישראל, ענה יעקב כנגדן, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. אם יש ביניכם אהבה ואחווה ושלום ורעות, אפשר להגיד ברוך שם. איפה מצאנו מקום נוסף שאמרו ברוך שם? הזכרנו עם משה רבינו במעמד הר סיני. ענו ישראל, שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, ענה בו משה רבינו, ברוך שם. למה מעמד הר סיני? כי מעמד הר סיני היו כולם כאיש אחד בלב אחד. מצאתי עוד מקור, אמנם הוא לא מושלם, אבל לפחות חלקית. במדרש רבה ויקרא רבה פרשה כ"ח, אומר המדרש, בשעה שלקחו את מרדכי על הסוס, והמן הסתובב איתו בכל רחובות שושן הבירה. שואל המדרש, כשמרדכי היה על הסוס, מה הוא אמר? יושב על הסוס, אין תפילת הדרך, זה בעיר. אז מה הוא אמר כשהוא היה על הסוס? אומר המדרש, ארוממך השם כי דיליתני ולא שימחת אויבי לי, השם שיבעתי אליך ותרפאיני. מה אמרו תלמידיו של מרדכי? יש לו תלמידים בישיבה. זמרו להשם חסידה והודו לזכר קודשו. מה אמר המן? שואל המדרש. המן הוא גם עושה משהו. מה הוא אומר כשהוא מסתובב? אני הייתי בטוח שהוא יגיד, ככה יעשה לאיש אשר המלך חפץ ביקרו. זה מה שאמר המן. אומר לא. המן אומר, ואני אמרתי בשלוי בא למות לעולם. אני הייתי בטוח לא יקרה לי אף פעם שום דבר. והנה הכל התהפך הגלגל. אסתר מה אמרה? מבצע בדמי ברידתי אל שחת. ישראל מה אמרו? בשושן הבירה גם גרים עוד יהודים. מה הם אמרו? שמע השם וחנני, הפכת מספדי למחולי. אמר רבי פנחס, ובקריאת שמע היה עוסק ולא הפסיק.
יעקב אינו כל הזמן קרא קריאת שמה. שאלתי עצמי, מה קרא קריאת שמה? כמה זמן קוראים קריאת שמה? בכל רחובות שושן זה חצי יום. אז מה זה איך קריאת שמה היה עוסק? אומר, לא. כל מה שהייתה הגזרה הייתה, למה? ישנו עם אחד מפוזר ומפורד בין העמים. זה הייתה הגזרה. באה אסתר המלכה וכנסה את כולם, לכנוס את כל היהודים. ואז באה הצלה לקחת מרדכי על הסוס. אמר יעקב, אמר מרדכי היהודי, מה הוא אמר? שמע ישראל, השם אלוקינו, ברוך שם, כבוד מלכותו לעולם ועד. כיוון שהגיעו לאחדות, אז הוא יכול להגיד ברוך שם. על פי זה, מה? בוודאי, תכף אנחנו נראה, תכף נגיע מה אומרים בית המקדש. בכל אופן, אלה הדברים שכתוב כאן. על פי זה נוכל להבין פיוט שאומרים בני עדות אשכנז ביום הכיפורים. ביום הכיפורים, לאחר בתפילת המוסף, יש קטע שאומרים אותו בני עדות אשכנז. נקרא, על כן ברחמך הרבים, נתת לנו את יום הכיפורים הזה, יום מחילת האבון הזה, לסליחת אבון ולכפרת פשע, יום אסור באכילה, יום אסור בשתייה, יום אסור ברחיצה, יום אסור בסיכה, יום אסור בתשמיש ובנעילת הסנדל, יום שימת אהבה ורעות, יום עזיבת קינה ותחרות. יוצא שהיום הזה אין בו לא קינה ושנאה, ויום של ריבוי אהבה ורעות. ביום שיש לך ריבוי של אהבה ורעות, ואין לך קינה ותחרות, ביום הזה אתה יכול לצעוק שמע ישראל. כי כל מה שיש למלאכים ואין לבני אדם, כי המלאכים יראים זה זה ומכבדים זה זה, אצל בני אדם אין את זה. ביום הכיפורים שאין בנו לא קינה ולא שנאה, ואין בנו לא תחרות אלא אהבה ורעות, ביום הזה אתה יכול להגיד ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. עד כאן דברים נפלאים של דברי רבותינו. אנחנו רוצים ללכת למקור אחר לגמרי, ומכאן לשנות את כל מה שאמרנו עד עכשיו ולסתור את כל הדברים. מופיע בתרגום ירושלמי, בתרגום ירושלמי, פתחתי לפני שנתיים תרגום ירושלמי, יש לנו תרגום אונקלוס, תרגום יונסון בן עוזיאל ותרגום ירושלמי. פתחתי תרגום ירושלמי לפני שנתיים, שני מיקרו ואיכו תרגום. אני פותח תרגום ירושלמי. ברשותכם, התרגום מופיע בפרק ממתת, פסוק ב'. מן דהתקן שוטרי עשר שבטו ידי יעקב, התכנסו 12 השבטים של יעקב, ועקיפו דרגשה דדהבה דאבה אבון דיעקב רביע בגבי. הם התאספו סביב המיטה מזהב, שיעקב אינו שכב עליה, נאספו השפטים מסביבו. דהוגה לסברין, הם חשבו שהוא כינס אותם, האספו והגידה לכם, סברין דהוגה לי להונסידרה ברכתה ונחמתה והתקסי מיני. הם היו בטוחים שהוא בא לברך אותם, להגלות להם את כל הברכות, וחוץ מזה, את הנחמות, מה שעתיד להיות, כל הסודות. והתקסי מיני, התקסה מיעקב אבינו. ענה אבונן יעקב ואמר להון, פתח יעקב אינו בדברים ואמר להם, אברהם אבוי דאבא קם מיני פיסול ישמעאל וכל בני כתורה. הסבא שלי אברהם אבינו יצא מנו פסולת, אברהם ישמעאל ובני כתורה. יצחק אבא קם מיני פיסול איסב אחי, מאבא שלי יצחק יצא איסב. וענה דחיל, אומר יעקב, אני מפחד, דלא יהה בנכון גבר, אני לא פחד שאחד מכם יהיה איש שלי בי פליג על החוי למיזה למפלח קדם תאווה נוכניין. אני פחד שם אחת ושלום אחד מכם ילך לעבוד עבודה זרה. אני תרי עשר שבטו ידי יעקב כולון כחדה ואמרים, שמע מינן ישראל אבונן. עולים 12 השבטים ואומרים ליעקב, שמע מכאן ישראל אבא. השם מלוקנה השם חד. אני יעקב אבונן ואמר. מה אנחנו מחכים שהוא יגיד? ברור שכבר, עוד עליו היום. אני יעקב ואמר, יהי שמי רבה מבורך לעולם ולעולמים. מה זה? אז אפשר להגיד ברור שאין כבוד מלכותו לעולם ועד, לא צריך להגיד בכלל. אם אתה אומר שהוא אמר יהי שמי רבה, אז מה הסיפור? כל מה שהגמרא בפסחים אומרת, מה היא אומרת לך? יש לנו בעיה. יעקב אבינו אמר בו, הוא אמר ברור שאין כבוד מלכותו לעולם ועד, משה רבינו לא אמר. אם יעקב אמר, מתחשק לנו להגיד. אם משה רבינו לא אמר, אז מה עושים? התקינו שאומרים אותו בלחש. פשרה, כי יעקב אמר, הוא לא אמר בכלל. הוא אמר, יהיה שמי רבה. אז מה הבעיה? תגיד שמה ישראל, ואהבת, ותצעק, יהיה שמי רבה, מבורך. מה, אני לא מבין מה הסיפור בכלל. אם אתה אומר, יהיה שמי רבה, אז מה כל הדיון בגמרא? מצד אחד, משה רבינו,
לא אמר, יעקב כן אמר, אז עשו לנו טובה, תגיד בשקט. משל, תיקי גדרה, הריחה, איזה הריחה? אתה מדבר כאן, עומד יש מירה בו. חשבתי, אולי טעות דפוס. טעות דפוס. אולי מתן להיות כתוב ברור שהם כבר אותם למהל. טעה, טועים, קורה. דפדפתי לפרשת דבורים, זה ספר דבורים. פרשת ויסחנו. חפשתי בפסוק, שמה ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. מה הוא מתרגם שם, בין זה לבין ואהבת? בואו נראה מה הוא כותב, אני מקריא. כיוון דמטה קיצת, שמה ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. מה צריך לעשות התרגום ירושלמי? להגיד, שמה ישראל, תראו את הפתיחה שלו. כיוון דמטה קיצת יעקב למסתלקה מגוי אלמה, הגיע הזמן של יעקב להסתלק מן העולם, קהל את 13 שבטוי, הוא קרא ל-12 השבטים, והקיף אותם מסביב למיטה שלו, ואמר להם, רבותיי, שמה לטעות של תרח, האבא של אברהם, אתם הולכים? או שמה לטעות של לבן, אתם הולכים? או שאתם דבקים באלוקים של יעקב? ענין 13 שבטי כחדה בלב שלמה, ואמר שמה כאין ישראל אבונן, השם אלוקנה השם חד. אני יעקב ואמר, יהיה שמי רבה מבורך לעולם. פעמיים זה כבר לא טעות. אותו מקור, רק כאן הוא החסיר מילה. שם הוא כותב לעולם ולעולמים, פה הוא כתב לעולם. רבותיי, מה זה? פה פתאום משהו חדש, אומן יש מרע בו. מה שאך אומן יש מרע בו, לבור שקפות מחוס עולה לא מבועל. אלה הדברים שראיתי לפני שנתיים, ובסייעתא דשמיא, מצאתי לזה ביאור נפלא, בספר שנקרא עמוד האויר של רבי יחיאל הלר, דבר נפלא שמצאתי אותו בספר תללי אורות על תפילה, שם מצאתי את המקור לזה, ואני רוצה בעזר השם להסביר את הדברים קצת ביתר הרחבה, מה שמביא בספר תללי אורות, בתוספת ביאור נפלא של הספר כסף נבחר. אז בואו נתחיל דבר דבור על אופניו, ויש לנו כאן מציאו גדוילו באבוידס השם שלנו. תשמעו מה הולך כאן. יש גמרא במסכת ברכות בדף ג' עמוד א'. תניא, אומר רבי יוסי, פעם אחת הייתי מהלך בדרך, ונכנסתי לחורבה אחת מחורבות ירושלים. רבי יוסי אומר, הלך בדרך, הגיע לחורבה ונכנס. נכנסתי להתפלל, ובא אליהו זכור לטוב ושמר לי על הפתח עד שסיימתי תפילתי. לאחר שסיימתי תפילתי, אמר לי, שלום עליך רבי. אמרתי לו, שלום עליך רבי ומורי. אמר לי, בני, מפני מה נכנסת לחורבה זו? אמרתי לו, להתפלל. אמר לי, היה לך להתפלל בדרך. אמרתי לו, מתיירא הייתי, שמא יפסיקוני עוברי דרכים. אמר לי, היה לך להתפלל תפילה קצרה. באותה שעה למדתי ממנו שלושה דברים. למדתי שאין נכנסים לחורבה, למדתי שמתפללים בדרך, ולמדתי שהמתפלל בדרך מתפלל תפילה קצרה. אמר לי, בני, מה כל שמעת בחורבה? אמרתי לו, שמעתי בת קול שמנהמת כיונה ואומרת, אוי לבנים, שבעוונותיהם החרבתי את ביתי ושרפתי את חלי והגלתים לבית האומות. אמר לי אליהו הנובי, חייך וחיי ראשך, לא זו בלבד אומרת, לא שעה זו בלבד אומרת כך, אלא בכל יום ויום שלוש פעמים אומרת כך, ולא זו בלבד, אלא בשעה שנכנסים ישראל לבתי כנסיות ובתי מדרשות, ועונים יהי שמי הגדול מבורך, הקדוש ברוך הוא מנענע ראשו ואומר, אשרי המלך שמקלסים אותו בביתו כך, מה לאב שהגלה את בניו, ואוי להם לבנים שגלו מעל שולחן אביהם. עד כאן דברי הגמרא. בספר אמס ליעקב של הגאון רב יעקב קמינצקי, בפרשת ואת חנן, אותו דבר גם בפרשת ויחי, אבל פרשת ואת חנן כפול ומכופל, הוא אומר, אני לא מבין, מה פירוש הדבר שהיו מקלסים את המלך בביתו, במה? ביהי שמי רבה, אשרי המלך שמקלסים אותו בביתו. אומר רשי, מה זה אשרי המלך שמקלסים אותו בביתו? אשרי שכל זמן שהיה קילוס זה בתוך בית המקדש. שואל רב מוישה קיקוצינסקי, קילוס זה היה בבית המקדש? איפה בבית המקדש מישהו הוציא מילה כזאת, יהי שמי רבה מבורך? בבית המקדש מעולם לא נשמעה הקריאה הזאת של יהי שמי רבה. אשרי המלך שמקלסים אותו בביתו כך, מעולם לא קילסו אותו כך. דבר נוסף, למה משמיטים את האומן? שואל האמס ליאנקוי. שיגידו, אמן יהי שמי רבה. בשעה שמקלסים את המלך ואומרים, אמן יהי שמי רבה, מנענע הקדוש ברוך הוא בראשו. לא כתוב ככה. בשעה שאומרים, יהי שמי הגדול מבורך, למה לא מכניסים את האומן? שאלה נוספת שהוא שואל, וזה גם שאלת מהרשאה, אומר אליהו הנביא, זה פותח בהמלך. אשרי המלך שמקלסים אותו כך.
גמרת עם המלך, אתה אומר, אוי לאב שהגלה את בניו, אוי לבנים שגלו מהשולחן אביהם, אז תחליט, זה מלך או אבא? השאלה הזאת כבר נמצאת במערשה, והמערשה אומר, בזמן שהמלך נמצא בבית המקדש, הוא מלך, מאז שנחרב הבית, אוי לו לאב שהגלה את בניו, אוי לבנים שגלו מעל שולחן אביהם. רבותיי, כדי להבין את הדברים, עוד גמרא אחת עם ביאור נפלא של הגאון מווילנה, ושל רבי אלימלך מליז'נסק, כפי שמובא באויב ישראל מאפתא בפרשת וישב, ויש לנו כאן דבר מושלם ביותר. כתוב בגמרא במסכת חגיגה בדף י' ג' עמוד ב', נביא אחד ראה במראות הנבואה שלו את מלאכי השרת עם שש כנפיים. נביא אחר ראה במראה הנבואה שלו 200 שנה מאוחר יותר את מלאכי השרת עם ארבע כנפיים. אומרת הגמרא, כתוב אחד אומר, שרפים עומדים ממעלו, שש כנפיים לאחד, שש כנפיים לאחד. בשתיים יחסה פניו, ובשתיים יחסה רגליו, ובשתיים יופף. אז בסך הכל יש למלאכים שש כנפיים. וכתוב אחד אומר, כעבור 200 שנה, אומר הנביא יחזקאל, ארבע כנפיים לאחד מהם. שואלת הגמרא, אז כמה יש להם? שתי כנפיים, שש כנפיים או ארבע כנפיים? אומרת הגמרא, לא קשיא, כאן בזמן שבית המקדש קיים, כאן בזמן שאין בית המקדש קיים, שהיה בית המקדש קיים, היה להם שש כנפיים. ברגע שבית המקדש חרב, יצא להם, ירד להם שתי כנפיים. אז כולם שואלים, רגע, אבל יחזקאל היה בזמן שבית המקדש היה קיים. ישעיה היה 200 שנה לפני החורבן, ויחזקאל היה ממש בסוף. אז בית המקדש עמד בתפארתו. נכון, הוא עמד בתפארתו, אבל הוא לא היה בשיא הודו. זה כבר היה שהשכינה סילקה את השכינה משם, אז הורידו להם שתי כנפיים. שואלת הגמרא, איזה כנפיים הורידו להם? אומרת הגמרא, אמר רב חנן אל אמר רב, אותם שאומרות בהם שירה, כתיב הכה ובשתיים יופף, וקרא זה אל זה ואמר, ומה הם אמר? קדוש, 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 השם צבקות. יוצא שבכנפיים שהוא מעופף, שזה הכנפיים האמצעיות, בזה הוא שר. אז הורידו לו את שני הכנפיים האלה שאיתם הוא מעופף. אותו דבר כתוב בפסוק, עטיף עיניך בו ועינינו. מה זה עטיף עיניך בו? אותם שהוא היה אף בהם, אלה שהוא היה אף בהם, את זה הורידו. אז איזה נשאר? נשארו שני כנפיים שבהם הוא מכסה את פניו, ושני כנפיים שבהם מכסה את רגליו. שיטתו של רב חננאל. רבונו נאמרי לו, הורידו את הכנפיים שמכסות את הרגליים. למה? כי יחזקאל אמר שהוא ראה את הרגליים של המלאכי, ומה כתוב שאיך הוא ראה אותם? ורגליהם, רגל ישרה. אם הם היו מכוסות עם כנפיים, לא יכלת לראות שהרגל הם רגל ישרה. אם הוא אומר שהוא ראה את הרגל שלהם, פירוש הדבר, שהכנפיים שהורידו, היו הכנפיים שאיתם הוא מכסה את הרגליים. אומר רב חננאל, הורידו את הכנפיים האמצעיות. אומרים רבונון, את הכנפיים התחתונות. בא הזויר, בתיקון הזויר, תיקון י' ג', אומר הזוהר, על הכנפיים של המלאכים שש כנפיים, על כל כנף היה כתוב מילה. על הכנפיים העליונות, ברוך שם. הכנפיים האמצעיות, כבוד מלכותו, על הכנפיים התחתונות, לעולם ועד. שירת מלאכי השרת, באמירה של ברוך שם, כבוד מלכותו, לעולם ועד, שמעיפים את השש כנפיים, זה האמירה של ברוך שם, כבוד מלכותו, לעולם ועד. ומשמיע רע שמזה יוצא ברוך שם. כתוב בגמרא על פי שיטת רב חננאל שנפלו להם שתי כנפיים. איזה כנפיים נפלו? האמצעיות. אז מה חסר? כבוד מלכותו. אז ברוך שם נמצא, לעולם ועד נמצא, כבוד מלכותו לא נמצא. אומר הגאון מווילנה, וכך כותב רבי אלימלך מליז'נסק, לכן אתה מבקש בתפילת המוסף של יום טוב, מבקשים מהקדוש ברוך הוא גלה כבוד מלכותך עלינו מהרה. מבקשים מהקדוש ברוך הוא שיבנה את בית המקדש. אם הוא יבנה את בית המקדש, גם יחסרו הכנפיים של המלאכים, כי זה כבוד מלכותו. כי ברגע שחרב הבית, כבר אין כבוד המלכות שלו. המלכות כבר לא בתפארתה. אם המלכות לא בתפארתה, אז חסר המלכות. אז מה יש לנו? ברוך שם לעולם ועד, אבל המלכות אין. אז אשרי המלך שמקלסים אותו בביתו, שבית המקדש היה קיים, אז הם אומרים ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. עכשיו שבית המקדש לא קיים, אז הוא כבר לא כבוד מלכותו, כי המלכות כבר איננה. אז מה נשאר? ברוך שם לעולם ועד. אז מה הוא אומר עכשיו? אשרי האב שהגלה את בניו, ואשרי בנים שגלו מעל שולחן אביהם. רבותיי, לאחר ההקדמה הזאת, נוכל להתחיל לסגור קצוות בסייעתא דשמיא. תוספות במסכת ברכות בדף ג' עמוד א'.
שואל תוספות, למה אומרים קדיש בארמית? קדל והתקדש מרבה, למה אומרים בארמית? שיגידו את זה בלשון הקודש. אומר תוספות, והנה מה שאומרים העולם, לכך אומרים קדיש בלשון ארמית, לפי שהיא תפילה נאה, ושבח גדול, על כן נתקן בלשון תרגום, שלא יבינו המלאכים ויהיו מתקנים בנו. אם יגידו את זה בלשון הקודש, המלאכים ישמעו מה אנחנו אומרים, הם יתקנו בנו. ככה מביא תוספות בשם העולם. וזה אינו נראה, אומר תוספות, לא נראה שזה הפשט. שהרי כמה תפילות יפות שהן בלשון עברי? חסר תפילות יפות שאומרים אותן בלשון הקודש, והמלאכים לא מקנים בנו? דווקא כאן הם מקנים? אומר תוספות, אני אגיד לך מה הסיבה שאומרים את זה בלשון ארמי. כתוב בגמרא בסוף מסכת סוטה בדף ממתת, אין העולם מתקיים, אלא הסדרת דקדושה, והיהי שמר הבא דבטר אגדת. העולם עומד על הקדיש שנאמר בעזרת השם כאן אחרי השיעור. אחרי אגדת רבי חנניה בן הקשיא אומר, יגידו קדיש, קדיש על ישראל ועל רבנן, הקדיש הזה, בשביל זה, על זה עומד העולם. והיות ורוב משתתפי השיעורים, אומר תוספות, לא היו בקיאים בלשון הקודש, רק בלשון ארמית, לכן הסכינו את זה שאומרים את זה בארמית. אלה דברי תוספות הקדושים והתיאורים. רבותיי, דברי תוספות קודש קודשים, אבל אני רוצה לשאול שאלה. לא מצאנו תפילה אחת, או פסוק אחד, שעליו נאמר בגמרא במסכת שבת. כל האומר אמן יהי שמר הבא בכל כוחו, מקרים גזר דינו. כל תפילה הכי יפה שאתה אומר, ממטובו עליך בבוקר, ועד האחרונה שגמרת עלינו לשבח האחרונה, לא נאמר על שום תפילה, שמי שאומר אותה בכל כוחו, מקרים גזר דינו. אומרים העולם, אין לך תפילה יותר יפה מתפילת קדיש. מה קדיש? בקדיש זה התפילה היחידה שעליה נאמר שמי שמתפלל אותה בכל כוחו, מקרים גזר דינו. ואפילו יש בו שמץ עבודה זרה, אומרת הגמרא, מוכלים לו. יש לך עוד תפילה כזאת? אומר תוספות, לא זאת הסיבה. הסיבה היא כי העולם עומד על הקדיש דרבנן שאחרי השיעור. ושם ישנם אנשים שלא מבינים לשון הקודש, לכן אומרים את זה בארמית. כאן אנחנו מתחברים לספר עמודי אור. עד עכשיו זה רק הקדמה לדברים שלו. אומר הספר עמודי אור, הגמרא בברכות סמך ג', הגמרא ביומה דף למד זין, אומרת הגמרא, בבית המקדש לא היו עונים אמן אחרי ברכה. שהיו שומעים אמן בבית המקדש, מה היו אומרים? ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. כל שם שהיו אומרים בבית המקדש, היו אומרים אותו מיד אחרי זה ברוך שם. למה? כיוון שהם לא היו אומרים את הברכה כמו שאנחנו אומרים, באלף דלת דון יוד. הם היו אומרים את הברכה בהוויה ככתבו, יוד קי וו קי. אז עליו עונים ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. מאיפה לומדת את זה הגמרא? כי שם השם אקרא, הוו גודל אלוקנו. אמר להם משה לישראל, בשעה ששם השם אקרא, שתשמעו את שם השם במשכן, או תשמעו את שם השם במקדש, הוו גודל אלוקנו, מיד תגידו ברוך שם כבוד מלכותו עולם ועד. שואל רבי יחיאל הלר, מה הקשר? הוו גודל אלוקנו, לכן אומרים ברוך שם כבוד מלכותו עולם ועד? אומר הרב הלר, ודאי שכן. משמע שהוו גודל וכבוד מלכותו זה אותו דבר? הרי זה מה שאומר להם משה רבינו. מאיפה לומדים את זה? כי שם השם אקרא, הוו גודל. מה תגידו? כבוד מלכותו, זה הוו גודל. לכן תגידו, ברוך שם, כבוד מלכותו. אומר הרב אלר, אני רוצה לומר לך דבר אחד. אומן יהי שמי רבו, מבורך לעולם ולעולמים, זה התרגום בארמית של ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. פירוש. שמי רבה זה כנגד כבוד מלכותו, מבורך כנגד ברוך, לעולם ולעולמים או לעולם ולעולמי עולמיה זה כנגד לעולם ועד. התרגום בארמית של ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, זה יהי שמי רבה מבורך. על פי זה תבין טוב מאוד. יעקב אבינו פתח ואמר, שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, אמרו השבטים. מה ענה יעקב? ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. התרגום ירושלמי, שהוא תרגום, הוא אומר לך את המילים בתרגום. מה התרגום של ברוך שם כבוד מלכותוי? יהי שמי רבה מבורך לעולם ולעולמים. זה שש אותי תיבות, וזה שש תיבות. ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד שש, ויהי שמי רבה מבורך לעולם ולעולמים שש.
זה התרגום של ברוך שם כבוד מלכותו, זה תרגום ירושלמי. אז הוא אומר לך את לשון התרגום. אז זה לא שהתרגום ירושלמי בא אומר משהו חדש. לא, זה אותו דבר. ברוך שם כבוד מלכותו על המעדו, הוא מדבר שם הכל בארמית, הוא אסף אותם סביב המיטה, ואני ואמרין, יהש מרמה, שזה התרגום של ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. יוצא שזה הברכה, שבבית המקדש היו אומרים על כל אמן בבית המקדש, מה היו אומרים? ברוך שם כבוד מלכותו לבית, כי אין אמן בבית המקדש. אז מה היו אומרים? ברגע ששמעו את השם, ככה אנחנו אומרים בתפילת יום הכיפורים, היו את השם שומע יוצא מפי כהן גדול בקדושה ובטהרה, היו נופלים על פניהם ואומרים, ברוך שם כבוד מלכותו לבית. אז בלשון הקודש שהיו שומעים את השם, ככה אמרו. איך זה בלשון ארמית? בלשון ארמית זה יהי שמי רבה מבורך, זה התרגום שזה בארמית. רבותיי, אם אלה בני הדברים, נוכל להבין דבר נפלא ביותר. ברגע שמתכנסים בבתי הכנסיות ובבתי המדרשות, אומרת הגמרא, מתאספים כולם בבתי המקדשות, ומה הם אומרים? יהי שמי רבה מבורך. מה עושה הקדוש ברוך הוא? מנענע בראשו ואומר, אשרי המלך שמקלסים אותו בביתו כך. שאנו מקייסים אותו בביתו כך, איפה מקלסים אותו? מקלסים אותו בבורו שם כבוד מלכוסוי. איך קשור אמן יש מרבו לכבוד מלכוסוי? התשובה פשוטה מאוד. כבוד מלכוסוי ויש מרבו זה אותו דבר. אשרי המלך שמקלסים אותו בביתו כך, איך? זה בארמית, בלשון הקודש, זה ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. אבל זה אותו קילוס. אם ככה בא הספר כסף נבחר ואומר לך עכשיו תבין דבר נפלא. בכל יום שאנחנו אומרים קדיש, מבקשים מהקדוש ברוך הוא שיבנה את בית המקדש. יתגדל ויתקדש שמי רבה. מבקשים מהקדוש ברוך הוא ששימו יתגדל בעולם על שם הפסוק והתגדלתי והתקדשתי. באלמה דברה חירותי וימליך מחותי. מנוסה ספרד ויצמח פה קונה ויקרב משיחי. שיביא כבר את המשיח. בחייכון וביומכון ובחיי לכל בית ישראל שכולם יהיו חיים. בעגלה שתהיה במהירות ובזמן קריב. ואז מה יהיה? ונאמר אמן. איזה אמן? היום אנחנו אומרים את האמן, אמן. אבל שתביא את המשיח וזה יהיה בעגלה ובזמן קריב, מה יהיה אמן? האמן יהיה יהי שמי רבה מבורך. זה יהיה אמן. איזה אמן זה? זה אמן של ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. אז מה אתה מבקש מהקדוש ברוך הוא? ריבונו של עולם, תביא לנו את בית הבחירה. אם תביא לנו את בית הבחירה, אז יגידו בבית המקדש, יהי שמי רבה. אז דאמירן בעלמה ואמרו אמן שלנו, זה יהיה איש מרבה, זה יהיה ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. זה מה שעתיד להיות שיבנה בית המקדש. אם ככה, אנחנו יכולים להבין מה המשמעות של אמן יש מרבה. אומר הכסף נבחר, עכשיו תבין טוב מאוד. ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, זה מלאכי השרת הורידו אותה מלמעלה. אנחנו לא יכולים להגיד את זה בכל משל לאחד שגנב כוזמין מפלטין של מלך. כי המלאכים אומרים אותו, אסור לנו להגיד את זה. אז איך אנחנו אומרים אותו? בחשאי. כנגד מה שאנחנו אומרים, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, בחשאי. איך אנחנו אומרים אמן יש מרבה? כל האומר אמן יש מרבה, בכל כוחו קוראים לו גזר דין. למה שמעת צועק? כאן אתה לא יכול לצעוק ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, כי המלאכים לא ייתנו לך. אז מה אתה עושה כנגד זה? כנגד זה באמן יש מרבה אתה צועק בכל כוחו, כי זה בדיוק ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. רק שם זה ברוך שם, וכאן זה אמן יש מרבה, זה בתרגום. בתרגום תצעק. למה תצעק? כי המלאכים בין כל לא מבינים את זה. הם לא מבינים, אתה יכול לצעוק בקולי קולות, בדיוק כמו שאתה צועק בקול רם ביום הכיפורים. זה בדיוק ההפך, זה התרגום של ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. אם אלה פני הדברים רבותיי, רק נאמר דבר אחד. אנחנו כידוע לכולם, המינימום שבמינימום, אומרים 7 פעמים אמן יש מרבה. זה המינימום. אם אין יתומים בבית הכנסת, אז 7 פעמים זה המינימום. בבוקר יש לנו 3, במנחה 2 ובערבית 2. אחד אחרי השתבח, אחד אחרי נפילת אפיים, ואחד קדיש תתקבל. יש לנו 3 פעמים. במנחה 1 לפני עמידה, ואחד אחרי נפילת אפיים, יש לנו קדיש תתקבל. אותו דבר בערבית, אחד לפני השכיבנו, ואחד אחרי העמידה. זה מה שיש לנו, אם אין יתומים. 7 זה המינימום. אם יש יתומים, אז אומרים 13 פעמים. אם אין 7, אז אומרים 13. יש לנו עוד, בשחרית יש לנו עוד 4, יש לנו אחד אחרי הקורבנות, אחד אחרי שיר של יום, אחרי אין כלוקנו ואחד אחרי עלינו, ויש לנו עוד אחד אחרי עלינו
במנחה, ועוד אחד אחרי עלינו בערבית. אז יש לנו עוד, בסך הכל, עוד שש. אז יש לנו בסך הכל 13, גימטריה של אחד. המינימום זה 7. ברשותכם אני רוצה להקריא בעל הטורים על הפסוק בראשיס בורו אלוהים את השמיים וסורת. מה קשור בראשיס בורו אלוהים את השמיים וסורת? תשאלו מישהו, תגיד, מה הקשר בין זה לזה? מה הקשר? בזה מתחילים את התורה ובזה גומרים את התפילה. מה הקשר? אז בואו נקרא ברשותכם בעל הטורים שמופיע בפרשת בראשיס. בראשיס בורו אלוהים את השמיים וסורת. אז בואו נחזור. בראשיס בורו אלוהים את השמיים ואת הארץ. כמה? 7. אמן. יהא שמי רבו מבורך לעולם ולעולמי עולמיה. כמה? 8. אם אתה מוריד את האמן בלי האמן, כי כשמחבחים אותו בביתו מה היו אומרים? יהא שמי רבה מבורך לעולם ולעולמי עולמיה. כמה? 7. מוסיפים אמן זה 8. תכף אנחנו נראה. אז בואו נראה מה כותב כאן בעל הטורים על הפסוק בראשיס בורו אלוהים את השמיים וסורת. אומר בעל הטורים, 7 תיבות בראשיס בורו כנגד 7 ימות השבוע ו7 שנים בשמיטה ו7 שמיטין ביובל ו7 רקיעים ו7 ארצות ו7 משרתים, הכוונה לשצם חנקל, וכנגד אמר דוד המלך 7 בא במילתיך, ולכך תקנו יהא שמי רבה מבורך לעולם ולעולמי עולמיה. הכאורה צריכים להגיד כמו יעקב אבינו, לעולם ולעולמים. למה לעולמם ולעולמם היה 7? כנגד בראשיס בורו. שהם 7 תיבות, ואומרים אותו 7 פעמים ביום. ויש בפסוק בראשית ברא אלוקים 28 אותיות. וכן ביהי שמי רבה, גם כאן יש 28 אותיות. וכן תמצא בפסוק הראשון שלפני מעמד הר סיני, וידבר אלוקים את כל הדברים האלה למור, אנוכי השם אלוקיך? יש בו 7 תיבות וכ"ח אותיות. וזהו שאמרו חז"ל, כל העונה אמן יהא שמי רבה בכל כוחו, נעשה שותף לקדוש ברוך הוא במעשה בראשיס, וכאילו קיבל תוירו בהר סיני. אומר כאן בעל הטורים, האמן אמן יהא שמי רבה בכל כוחו, נעשה שותף לקדוש ברוך הוא למעשה בראשיס. למה? כי בראשיס בורו אלוהים הוא 7 ו-28 אותיות. והפסוק הבא, שהוא מופיע לפני מעמד הר סיני, וידבר אלוהים את כל הדברים האלה לאמור, 7 תיבות 28 אותיות. וכנגד זה אמר שלמה המלך 28 עיתים, את ללדת, את לטעת, את לעקור נטוע, מי שרוצה יכול להמשיך הלאה בהמשך להסביר, לפחות שנבין מה זה אומן יש מרבו. רק לסיים בדברי חז"ל שתוספות מביא קצת מהם במסכת שבת בקיצור נמרץ, ומופיע בהרחבה גדולה במחזור ויטרי. מחזור ויטרי, וכן מצאתי במדרש תנחומה, אומר רבי ישמעאל, סך לי שר הפנים, כתוב פה את השם שלו, לא מזכירים שמות של מלאכים, ידידי, אומר לו שר הפנים לרבי ישמעאל, שב בחיקי ואגיד לך מה תהיה על ישראל, שב לידי, אני אספר לך מה הולך לבוא על עם ישראל. ישבתי בחיקו, והיה מסתכל בי והיה בוכה, ודמעות יורדות מעיניו ונופלות על פניי. מלאך מדבר עם רבי שמואל, הוא מדבר, דמעות נוזלות לו מהעיניים ונופלות על הפנים של רבי שמואל. אמרתי לו, הדר זיווי, מפני מה אתה בוכה? שואל אותו רבי שמואל. אמר לו, בוא והכניסך ואודיעך, מגנוז לישראל עם קדוש. תפסני בידי והכניסני לחדרי חדרים, ולגנזי גנזים, ולאוצרות של פנקסים. הוא פתח והראני איגרות כתובות צרות משונות זו מזו. אמרתי לו, רבי, אלו למי? אמר לי, אלו לישראל. אמרתי לו, ישראל יכולים לעמוד באלו? אמר לי, למחר בוא ועריכת צרות משונות מאלו. אשר למוות למוות, ואשר לחרב לחרב, ואשר לשבי לשבי. אמר לי, תדע שבכל יום ויום מתחדשים על ישראל גזרות קשות מאלו. וכיוון שנכנסים ישראל לבתי כנסיות ובתי מדרשות, ואומרים אומן יהא שמי רבו מבורך, מיד אין מניחים אותם לצאת מחדרי חדרים. זה אומן יהא שמי רבו שמקרע גזר דין, שמביא המהר"ל גרסה מקרע גזר דין של 70 שנה. שנבין מהו כוח של אומן יהא שמי רבו.
אומרת הגמורה בברוכס כף א', רבי יהודה ורב שמעון מתלמיד רבי יוחנן אמרי, לכל אין מפסיקים חוץ ממיהי שמי רבו, שאפילו עוסק במעשה מרכבה, פוסק לעניית או מיהי שמי רבו. אתם יודעים מה זה עוסק במעשה מרכובו? צריכים לגמור גמורה בחגיגה. אומרת הגמורה בחגיגה, מעשה ברבי יוחנן בן זכאי, שהיה רוכב על החמור, ורבי לעזר בן ארוך מחזיר מחמר אחריו, ודרש במעשה מרכבה, הרד רבי יוחנן בן זכאי מן החמור. אמר לו רבי לעזר בן ארוך, למה ירדת מן החמור? אמר לו, אפשר אתה דורש במעשה מרכבה, שכינה עמנו, מלאכי השרת מלווים אותנו, ואני ארכב על החמור? עוסק במעשה מרכבה, שומע אומן ישמרה בו, עונה אומן ישמרה בו. כי אומן ישמרה בו גדול ממעשה מרכובו, אומרת הגמורה. שנבין מה זה אומן ישמרה בו. אומר המחבר, אדם צריך לרוץ לקדיש. לרוץ! כותב המשנה ברורה שעניית אומן ישמרה בו, גדולה מקדושה וגדולה ממועידים. שנבין מה זה אומן ישמרה בו, מה מונח באומן ישמרה בו. על פי זה רבותיי, נוכל רק לסיים. יעקב אבינו, לפני שהוא נפרד מהילדים שלו, אמר להם, התכנסו, אספו ואגיד עליכם את אשר יקרא אתכם באחרית הימים. הסתלקה מנו שכינה. הסתלקה שכינה, אמר שם אחת וחלילה יש ביניכם פסול. ענו כולם ואמרו, שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד. ענה יעקב ואמר, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ואל. המילים האחרונות שיעקב אבינו אמר לעם ישראל, לפני שהוא נאסף מן העולם, הוא רוצה לגלות לנו את סוד הקץ של הגאולה. מהו סוד הקץ של הגאולה? אומן יהי שמי רבו, בשעה שאדם מתכנס לבתי הכנסיות, ואומר אומן יהי שמי רבו, הקדוש ברוך הוא מנענע ברוישוי, ואומר אשרי המלך שמקלס עם אוישו בבייסוי. תראו לי עוד תפילה שהקדוש ברוך הוא מנענע ברוישוי, ואומר אשרי המלך. זה התפילה שהיא תרגום של ברוך שם כבוד מלכות שלו אלוהים ואוהד. אנחנו מסיימים בסייעתא דשמיא, ספר בראשית. בשבוע הבא, בעזר השם יתברך שמו וישאלה, נתחיל חומש שמות. הספר הזה, ספרן של אבות, מסתיים באותו אומן יהי שמי רבו, באותו ברוך שם כבוד מלכות שלו של יעקב אבינו. כולנו מצפים לגאולה. ברוך השם כבר נמצאים 4 חודשים מתחילת השנה, כבר תשרי וחשוון וכסלו וטבת, נמצאים כבר באמצע טבת. מתחילים כבר את ספר שמות, ספר הגלות והגאולה, זה ספר שמות. המסר שהשאיר לנו יעקב אבינו לדורות, התכנסו ואגיד עליכם את אשר יקרא אתכם באחרית הימים. מה? תתכנסו בבתי הכנסיות ובתי המדרשות, תגידו אומן יהי שמי רבו בכוונה. רבותיי, מאן דכר שמי, לא לדבר בקדיש. מאן דכר שמי, לברוח לפני סיום התפילה. לעזוב את בית הכנסת לפני סיום התפילה. נתתי פעם עצה לתלמידים, והעצה הזאת מאוד עזרה להם. אמרתי להם, רבותיי, תמיד תחשבו, שביציאה מבית הכנסת עומד נדיב אמריקאי, וכל מי שנשאר לקדיש הוא נותן לו $100. תחשבו, $100, יש כאלה ש$100 לא משחק אצלהם. אבל רוב האנשים נשארים גם בשביל 50. $100, כל קדיש! אם היה ככה שעל כל קדיש $100, אמרו לחזן, תגיד איזה דבר תורה עם חבי חנניה בן הקשיו. תגיד, אומר, היא עוד $100, תגיד. אולי איזה משנה גם נגיד. היה קופץ אולי פה, הוא גם פה, הוא גם כאן הוא נותן, או גם בחדר הזה הוא נותן. היינו רצים לכל מקום. זה לא $100. זה הקדוש ברוך הוא מנענע ברוישוי. איפה יש לנו דבר כזה? חוץ מאומן ישמרה בו. שנבין מה המסר שכתוב כאן בפסוק הזה, התרגום של ברוך שם כל מחוסוי. אם נלך בדרך הזאת, יזכנו הקדוש ברוך הוא לראות בקרוב ממש שהקדוש ברוך הוא יבנה לנו את בית הבחירו במהרו ביומנו אמן.